היום אני ויעקב עושים את סרטון אתגר הנדנדה. אני אראה לכם אותו. כן, יעקב, תגיד שלום. שלום. עכשיו תסביר מה עושים. היום נעשה את אתגר הנדנדה. עכשיו אני ובן נעשה התנדנד על הנדנדה והתעשה עם אתגרים. אוקיי, עכשיו אני אראה לכם. הנה הרגליים שלו. מהתחילה אנחנו עושים ככה. רק שנייה, תחזיקי. נו מה? שנינו, תשאירו אותי שאני... עכשיו יעקב יעלה. אחד. יאללה, בדחלה. גרד לי הרגל. צילמתי אותך גם, לא נורא. חלק מהאתגר, אסור ליפול. אוקיי, אנחנו עוצרים ליעקב על הנדנדה ומנדנדים אותו. והוא נופל? לא, עדיין לא נפל. הוא נשאר צמוד. חבל שאין לנו מצלמת סלפי, היה יותר קל. עכשיו באתגר השני. תשים את הרגל. דגדוגים. והוא עוד לא נופל. לאתגר השלישי. זריקת הנעליים. אוי לא. פעמיים, אבל לא על הפנים. אוקיי. כואב ישראל. וואו. פספוס. עכשיו, אתגר הנדנדה. שיעקב צריך להתנדנד בלי ליפול. אומייגאד! והוא נופל. האם הוא ייפול? האם הוא ייפול? האם הוא יחזיק מעמד עוד כמה שניות? 10, 20, 19, 18, 17, 16, 15, אומייגאד! 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, אחר כך את עוצרת? 5, 4, 3, 2, 1. ועכשיו יעקב ניצח, והוא יעשה את קפיצת הסיום שלו. צא! יעקב ניצח! ואני עולה לאתגר שלי. המאמנת ענבל, האם היא תעבור את האתגר? מה היה השלב הראשון? לא, זה היה קודם להתנדנד ואז. תצלם אותי, לא את האנשים. היי, לא ככה. מתנדים, ככה. ככה? כן. זהו, 1, 2, זהו. עכשיו הדגדוגים. צריך לעצור את זה. תעשי. זהו. אוקיי, תיקח את המצלמה. רק שנייה. אתגר הכפכף. למה אתה לא מצלם אבל? אופס. אז תעשה שוב. ייי. עושים שוב את האתגר הכפכף. אתגר הכפכף. אני אציין את התחת. אוקיי, יאללה. אוקיי, עברתי אותו עכשיו לאתגר הנדנדה. אוי.